זה text to image. אוי, זה נחמד, תקשיבו. נניח עכשיו, מי מדמיין איזה משהו? משהו שעלה לו בראש ורוצה לשתף? רק יפית, מישהו כותב בצ'אט שאין לו את אופציית התרגום. את יודעת להגיד מה... לא בכל מקום יש את התרגום. אני אראה לכם תוך כדי איפה כן יש ואיפה לא. כן. מי עולה לו משהו בראש שהוא רוצה ליצור מזה תמונה? משהו... אם לא לי יש דוגמאות, הכנתי מראש, כן? אז בואו נלך עם הדוגמה שלי. לחצתי על ה-text to image ו-try it out. אז בואו ננסה. עכשיו, תשימו לב, נפתח פה חלון, ואני צריכה להקליד לו ולרשום מה אני רוצה שהוא ייצור לי, איזה תמונה. עכשיו, ככל שאני אתן לו יותר פרטים, אני יכולה להגיד לו, שני ילדים רצים על החוף. אבל אם אני אכתוב לו שני ילדים, נכון? ו... the boy with yellow shirt. כן, ממש, אני מדייקת לו, הוא בדרך כלל מבין את זה, כן? yellow with red shirt. אוקיי, ואז אני כותבת... רגע, יפית, סליחה, מאיפה נכנסת לזה? אני אראה לכם בדף הראשי. זה כאן. פה, יש לי text to image. מה זה בדף הראשי רגע? תראי את זה הפעם. הנה, text to image. אני אשלח לכם את האייקונים של כל דבר. אוקיי. אוקיי, אז אחרי שכתבתי לו, כמובן סתם כתבתי לו עכשיו משהו, אבל כמובן שככל שתדייקו יותר, התמונה תהיה יותר מדויקת. עכשיו אני בוחרת סטייל, סגנון. האם אני רוצה שזה יהיה colorful, ניאון, סגנון של סרט, שכבות, רטרו, יש פה כמה סגנונות, פיין ארט, בואו נבחר סתם 3D. והוא שואל אותי באיזה פורמט, האם אני רוצה את זה לאורך, ריבועי או לרוחב. בואו ניקח את זה ריבועי, לא משנה לי כרגע. ואז, שוב, פעולה פשוטה, תיצור לי את התמונה לפי מה שכתבתי, הנה הוא חושב, זה לוקח לו קצת יותר זמן ממה שחווינו עד עכשיו, שימו לב, אופ, עכשיו, זה סגנון מסוים, כן? הוא נתן לי פה 4 אפשרויות. זה נחמד, אבל בואו נלך עכשיו לסגנון דווקא, אני יכולה ללחוץ לו create again, ואז הוא נותן לי עוד פעם 4 אופציות. כן, זה, כי זה סגנון כזה של 3D, והנה הוא נתן אופציות אחרות. הנה. גם לוקח לו כמה שניות. ואז אני מתחילה מההתחלה. מישהו רוצה לכתיב לי באנגלית משהו? אז בעצם אם לא נראה לי בעצם מה שהוא הציע, אני יכולה להמשיך ולהגיד לו תציע שוב, תציע שוב. ברור, בטח, ולדייק אותו. למשל, אם אני אכתב עכשיו he's running on the beach, okay? and holding hands, אוחזים ידיים, ברקע ציפורים. כן. Birds. And birds flying. Flying. In the sky. In the sky. כן. זה יופי. ואז אני רוצה דווקא בסגנון של תמונה, לא ה-3D הזה. והנה, אני מבקש ממנו, תיצור לי עכשיו תמונה. פנים, דרך אגב, הוא עדיין לא יוצר אותם כמו שצריך, כמו עמיד ג'רני, ממש רחוק מזה. תראו איזה יופי, בואו תראו את התמונה, זה אני אמחור. ניתן לו לסיים. דרך אגב, בתמונה אחת יש ציפורים, בתמונה אחת אין ציפורים, זאת אומרת, הוא לא הבין את זה לגמרי. אז אני יכולה לדייק אותו. אבל תראו את התמונה הזאת. אני יכולה להגדיר לו עם נעליים, בלי נעליים, צבע בגד. עכשיו, זה יכול להיות, זה מאוד נחמד אם אנחנו רוצים, יש לנו עכשיו איזשהו פוסט שאנחנו רוצים לעלות, ולא מצאתי אף תמונה, וגם לא בא לי עכשיו לחפש במאגר של התמונות. אני רוצה שייצור משהו מהדמיון שלי. והוא יוצר, תראו את התמונה הזאת. הנה, פה יש איזשהו ציפור בצד. אבל תראו את הצללים. הפנים לא משהו, זה אני יכולה להגיד לכם.
מה אתם חושבים על זה? יפית, יש זכויות לדברים האלה, או שזה בעצם משהו שאת יצרת וזה נחשב אומנות? זה משהו שאני יצרתי, אין עם זה בעיה. וזה נחשב אומנות? זה כמו שאני אצלם, לא אותו דבר. אפשר לבקש באמת, אבל תדייקו, כמה שיותר תדייקו, זה יהיה יותר טוב. פה ממש רשמתי בכללי, אבל אפשר ממש, מרמה של נעליים וצבע בגד, ועם כובע, וכמו שאמרנו, הנה ציפורים, ויש פה ציפור. פה הוא נתן רק ציפורים. כן. לא הבין, אז אני יכולה לכתוב לו, תיצור לי שוב, בואו נעשה create again. בואו נראה מה הוא ייתן לנו. או, הנה תמונה אחת ממש טובה עם ציפורים. הנה, עכשיו הוא קצת, דווקא, זה מה שאני רוצה. השמאלית התחתונה דווקא. גם, אז בואו נראה את זה גם, ובואו נראה את הסיפור, זה יופי. הנה יש ציפור, כי אמרנו שמיים, בואו נראה את זה. זה מה רציתי, את רואה? הנה, תראו איזה יופי, בעצם, היא עדיין לא תמונה מושלמת, כן, שמסתכלים עליה קרוב, גם הרגליים הם לא... כן. אבל יש לזה פוטנציאל. תראו, מעניין אחרי... למה, מעניין למה, כי הוא כאן כבר יודע מה זה ילד, כאילו, יש לו מאיפה ללמוד. כן, אבל עדיין הוא לא מצליח להגיע כנראה לרמה כמו הבי ג'רני, שהוא ממש מצליח לצייר תווי פנים. כן. אבל זה יפה, זה נחמד, זה... השתמשתי בזה איזה יום דרך אגב, רציתי ליצור איזשהו פוסט, ויצרתי איזה משהו והשתמשתי. אז זה הפיצ'ר הזה, אתם רואים, זה פיצ'רים מאוד מאוד פשוטים, זה לא שעכשיו אני אסביר לכם שעל כל פיצ'ר, זה פשוט מאוד מאוד בסיסי, אז אם אתם מסכימים, אני עוברת לפיצ'ר הבא.